תמיד אהבתי לקרוא. דוסטויבסקי, המינגווי, אגאתה קריסטי. אבל בשנים האחרונות גיליתי עוד חומר קריאה שעושה לי טוב. תוויות. עם כל הכבוד לדוסטויבסקי, גם מקריאת תוויות אפשר ללמוד המון. הרי בסופו של דבר נכתבו בשבילי. הנה, חליטת ויסוצקי אייס מעלה תיירוק אמיתיים ועלה ננה. בלי התחכמויות. פשוט. זה עושה לי טוב רק לקרוא את זה. ויסוצקי. כותב מעולה. סוף סוף חליטת תה קר חדש, חליטת ויסוצקי אייס מעלי תה ירוק אמיתיים. אין מה להוסיף, פשוט תקראו את התווית. חליטת ויסוצקי אייס, עושה לי טוב. להשיג בבתי קפה ובחנויות נוחות נבחרות.